רבי כותב היום ביום יום ביחס למנהג שדיברנו עליו בזמנו, שבליל ניטל, מה שנקרא בשפה האנגלית אקס-מקס, לא לומדים, נוהגים לא ללמוד. אז הרבי כותב, מה שנוהגים שלא ללמוד בליל ניטל, שמעתי בשם אדמו"ר הרש"ב, אדמו"ר החמישי של חב"ד, שהטעם הוא כדי שלא להוסיף חיות, לא להוסיף חיות ביום הזה. פעם, אומר כותב הרבי, אמר אדמו"ר הרש"ב, אותם מתמידים, אותם כאלה שלא יכולים לוותר על הלימוד תורה שלהם, מתמידים, ששמונה שעות הללו נוגע להם בנפש ואינני מחבב. והמנהג הזה הוא רק עד חצות. בהמשך השיעורים, שנגיד עכשיו נסביר כמה דברים מעניינים בנושא הזה, אבל זה מה שרבי כותב היום ביום יום. פשוט מאוד שיש עוצמה, אנחנו כבר עברנו את זה, אבל אנחנו לומדים את זה היום, השנה, באותה שנה זה היה באמת ניטל, היה בי"ז בטבת. אבל הרבי מנסה להסביר לנו שבעצם יש שני צורות איך שהעולם קיים. צורה אחת זה הטבע. צורה שהקדוש ברוך הוא אמר, ברוך שאמר והיה העולם. ויש צורה שנייה שהעולם קיים, זה לפי הדברי תורה של חכמים. פעם דיברנו, סיפרנו סיפור שהיה פעם יהודי, שהיה לו מחלה מסוימת בריאה שלו. וכשהוא בא יש גרסות שונות למי הוא הגיע, אז אני לא אגיד, בא, הגיע לאחד הצדיקים, ואמר לו, גשם לו ברכה, איך הוא יכול להתרפות מזה, אז הוא אמר לו, לדעתו, שיעבור מאירופה, יעבור לצפת. הוא רצה לדעת מה הסגולה של צפת למחלה שלו. אז הוא אמר לו, בגלל שבצפת גר הבית יוסף, והבית יוסף טוען שבעיה כזו בריאה אפשר לחיות עם זה, אז הדברי תורה שהבית יוסף משפיע על העולם ישפיע גם עליך, על הבריאות שלך. לא, חשבתי בגלל ששם זה קשר לאכול את זה. לא, לא כזה קשר, אפשר, לפי ההלכה זה בסדר, הבעיה כזו היא בסדר, זה לא קשר, לכן זה קשר לאכול, כי זה לא טריפה. זאת אומרת שבמילים אחרות, התורה, הדברי תורה של אותו בית יוסף, משנה את הטבע. וזו הסיבה למה שאנחנו לא רוצים שהדברי תורה שלנו ישפיעו על העולם בצורה כזו, ולכן באמת, משתדלים. משפיעים על העולם, לטובה. נכון, אבל באותו יום לא רוצה שזה יהיה ככה. ולכן זה, בהלכות, אנחנו לומדים אחרי שני הלכות ליום, אז היום לומדים את ההלכה שכל דבר שבקדושה, כמו קדיש, ברכו, חזרת השץ, קדושה, נקדישך, כל הדברים האלה צריך שיהיה עשרה, צריך מניין. ומאיפה לומדים את זה, את העניין הזה של המניין? זה שצריך מניין לכזה דבר, זה כתוב בתוך, וכתוב בסיפור של המרגלים. כשמרגלים חזרו, אחרי שמשה רבנו שלח אותם לרגל את הארץ, אז שמה התבדלו מתוך העדה. והם היו עשרה.
אז מתוך זה לחז"ל מסבירים לנו שזה הרמז שהתורה רומז לנו שצריך שיהיה עשרה. כמובן שיש הרבה הסברים עמוקים יותר לעניין, אבל בחז"ל, בפשוטו של מקרא, זה המקור. ומי הם המניין? אנשים המצטרפים למניין הם מי שאחרי בר מצווה. אבל כדי שיהיה מניין ויוכלו לעשות את קדיש, זה לא מספיק שיהיה עשרה אנשים. בשביל קדיש זה מספיק עשרה אנשים. בשביל קדושה, בשביל ברוך הוא, זה צריך, או בעיקר, צריך שגם יהיו אנשים שאם אנחנו רוצים להתפלל במניין, צריך לפחות שישה שלא יתפללו, ואז הם מצטרפים, מצטרפים עוד ארבע אנשים שכבר יתפללו, או שלא יתפללים איתם ביחד, וזה גם מניין. ודבר נוסף, כמו שלמד, דיברנו על זה אתמול, אני חושב, ששום, כשסופרים את האנשים, צריך להיזהר לא לספור אותם 1, 2, 3, אלא לספור אותם בצורות שונות. עכשיו, מנהג שלנו זה לספור אותם בהושיע את עמך, וברך את החלותיך, וראים ונשא מעד העולם, שזה 10 מילים, וכל אחד מקבל מילה, הושיע את עמך, וברך. זה הצורה שסופרים את המניין. בתפילה אנחנו בקטע ריבונו של עולם, אז אנחנו אומרים ריבונו של עולם, אתה ציוויתן להקריב קורבן תמיד של מועדו, והיה אז כהנים בעבודתם. אתמול דיברנו על לווים בדוכנם עם כל מה שהסברנו אתמול, אבל אנחנו אומרים, אם מבקשים היום, יהיה רצון לפניך השם לוקם לבתינו, שיהיה שיח שפתנו חשוב ומקובל לך, כאילו נקרא וקובל. כשאנחנו נדבר את זה בדיבור, זה יהיה כאילו אנחנו מקריבים את הקורבן. אז זה קשור למה שהתחלנו לדבר קודם, שדברי תורה הם הופכים להיות השפעה לעולם. למה? אחד ההסברים זה אותו כמו שהסברתי קודם, כי יש איך שהעולם הוא בצורה של הטבע, ואז אתה צריך לקחת כבש ולהקריב אותו, ויש את הצורה, איך שאנחנו בוראים את העולם על דרך דברי תורה שלנו, הם משפיעים על העולם, אז אנחנו עכשיו אומרים את הקורבנות, וזה מה שמשפיע שכאילו הקרבנו קורבן בנתיב הבריאה שקשור לדברי תורה, זה מה שבורא את העולם. עכשיו, באותו רגע, עכשיו באותו רגע אנחנו מקריבים את הקורבן. זה מה שאנחנו מבקשים בתפילה. יהי רצון ששיח שפתנו, שנלך לנתיב הזה של בריאת העולם. שיהיה לנו יום טוב, שבת שלום, בשורות טובות. שבת שלום.